יופי, אז קודם כל צהריים טובים לכולם, מקווה שנהנתם מארוחת הצהריים. אני לא דוקטור תומר סימון, נתחיל בזה. אני נתי אברהם, אני מנכ"ל מחב"א. אז קודם כל אני שמח מאוד לפתוח את המפגש של הצהריים. קודם כל אני אענה לשאלה שנשאלתי פה על ידי כמה אנשים בזמן ארוחת הצהריים, שאלו אותי מה בדיוק עושה מחב"א. אז אייל ציין את זה בבוקר, מחב"א זה גוף, חברה שהיא בבעלות האוניברסיטאות, ובעצם התפקיד שלנו זה לנצל את היתרון לגודל לטובת עזרה לאוניברסיטאות, גם בהיבטים הכלכליים, גם בהיבטים התפעוליים. בגדול במחב"א יש חמש מחלקות, יש את מחלקת מיטל, את אגף מיטל, שעושה עבודה מצוינת, והאירוע הזה הוא אירוע שלו. יש אגף שמתעסק מלמד, שמתעסק בכל הנושא של מאגרי מידע מחקריים, דיגיטליים, כל העולם הזה. יש לנו גוף גדול שמתעסק בעולם התשתיות. הרבה מאוד הסכמים, הם הרבה מאוד גופים, חלק גדול מהחברות שאתם רואים פה בחוץ, אז יש להם הסכמים איתנו שונים ומשונים בתחומים מגוונים בעולם התשתיות. יש לנו אגף שמתעסק במערכות מידע, כל מיני מערכות מידע, כמו למשל קריס, אני מניח שאולי חלקכם מכירים או נתקלתם בו, דוגמה. ויש אחרון חביב, זה נושא התקשורת, שאנחנו בעצם ISP לכל דבר ועניין, אבל אנחנו לא ISP שמישהו מחר יכול לבוא מביניכם ומבינינו ולהתקשר בבית שלו אלינו, אלא זה מיועד באמת לגופים שלנו. אנחנו מחוברים לגופים בינלאומיים כמו ג'יאנט ופרס ועוד ועוד גופים, וזהו, זה לגבי מחב"א. אז עניתי לשאלה שהייתה בצהריים. אני לא הרבה שנים בעולם האקדמי, אני בסך הכל באירוע מיטל השני שלי מתוך ה-21, אבל אני מתקרב ל-10%, ואני חייב להגיד שאם אני מסווה את האירוע הקודם לאירוע הנוכחי, אז יש באזוורד אחד שחוזר פה כל הזמן, גם בבוקר, גם לאורך כל היום בעצם, וזה ה-AI. אני לא זוכר, שאלתי את אלי אם הוא זוכר האם הוא נאמר באירוע הקודם, אלי אמר לי זה הוזכר קצת כזה. אז תראו איך תוך שנה אחת, וזה מתקשר להרצאה שתכף תומר ייתן לנו, איך תוך שנה אחת נושא ה-AI תפס כזאת תאוצה והפך להיות נושא כל כך מרכזי שכולנו עוסקים בו. אני לא הרבה שנים באקדמיה, אבל אני הרבה שנים בעולם הטכנולוגי. רק כדי לסבר את האוזן, כשאני עשיתי קורס תכנות בממרם, שתי השפות המרכזיות שלמדנו היו אסמבלר ו-PL1. אז יש פה כאלה שאולי מעניינים בראש, ויש פה כאלה ששואלים מה זה. אז זה הרבה שנים, בוא נגיד ככה. אז למדנו אסמבלר ו-PL1, זה היו שתי השפות המרכזיות. ואני חושב שלאורך השנים הרבות ראינו הרבה מאוד שינויים בעולם המחשוב. חלקם היו אבולוציה, חלקם הקטן היו רבולוציה. אבולוציה זה כל העולם שהתפתח, המחשבים והכל, כל שנה יותר זיכרון ויותר כוח מחשוב והכל, יש אבולוציה משנה לשנה, אבל גם ראינו כמה רבולוציות שקרו. ראינו רבולוציה אחת בדמות ה-PC, כל לאו דווקא IBM PC, אלא כל העולם של המחשוב האישי, שפעם זה לא היה מובן מאליו שלכל אחד מאיתנו יש בבית ובמשרד ובכל מקום איזה מחשב כזה עם כוח מחשוב מאוד גדול על השולחן שלו. פעם זה לא היה דבר כזה שהיה מחשב אישי, זה הייתה רבולוציה אחת. ראינו רבולוציה גם מוזכר של אינטרנט. בדרך לפה ראיתי באיזה פינה ליד הרחוב שאני גר, ראיתי ערימת ספרים כזאת גדולה, ואני אוהב לקרוא, אז הסתכלתי, ראיתי שזה אנציקלופדיה עברית. כזה שם הוא שם איזה ערימה, ונזכרתי שכשאני הייתי ילד, אז היו מביאים הביתה את האנציקלופדיה העברית, וכולנו היינו, זה היה אירוע כזה במשפחה, שהיו מביאים קרח של האנציקלופדיה העברית, והיום כבר זורקים את זה, כי מי מסתכל כבר באנציקלופדיה? זה חלק מה... תקראו לזה הדברים הטובים, או הדברים הרעים שהאינטרנט הביא, הרבולוציה של האינטרנט. יש גם רבולוציה של הטלפון הדבר הזה, הטלפון הנייד. בתפקיד קודם שלי היה לי לקוח יום אחד שאומר לי, תשמע, חיפשתי אותך, למה אתה חוזר לי אחרי המון שעות? אמרתי לו, חיפשת אותי אתמול ב-8 בערב, עכשיו 7:30 בבוקר. הוא אומר, נכון, 11:30 שעות בימים של היום, זמינות טוטלית. אז כל הרבולוציות האלה הביאו להרבה מאוד שינויים, חלקם טובים, חלקם רעים. לדוגמה, נושא הפרטיות שלנו, שאני חושב שהיום הוא... אפשר לעשות על זה הרצאה וסשן נפרד על כל נושא הפרטיות, אבל אין ספק שהפרטיות של היום זה לא הפרטיות שהייתה פעם, מה שנקרא. ברגע שהתחברנו ואנחנו מחוברים בכל מקום, בכל שעה, בכל אינטרנט, שלא יהיה לכם שום אשליות, אין פרטיות. כלומר, זאת תפיסת העולם לפחות שלי, אין היום פרטיות. כל אחד מכם חשוף, אם מישהו רוצה, יכול לקבל עליו את כל המידע. ואני חושב שהרבולוציה של היום זה ה-AI. כלומר, אני מניח שלפחות לפי המשקל שזה תופס פה בכנס ולפי הדיבורים, זה בהחלט נכון, אתם תסכימו איתי. זה רבולוציה שיש בה המון אלמנטים טובים, ויש בה גם המון אלמנטים מפחידים
ממש מפחידים. כשהיינו צעירים, היינו רואים פעם סרטים על המחשב שמסתלט ויש לו רגשות והוא כזה. אני חושב שהיה עשה צעד, לא יודע מה אם תומר יגיד, אבל עשה צעד מאוד, עושה צעדים לכיוון הזה. לא יודע, לא רוצה להפחיד פה אף אחד, אבל עושה צעדים בכיוון הזה, התחום הזה. אז זה נושא ה-AI, ולכן החלטנו בעצם להקדיש לזה את מליאת הצהריים. אני מאוד שמח שנמצא איתנו דוקטור תומר סימון, שהוא המדען הראשי של מייקרוסופט, ותכף ייתן לכם את חוות דעתו המלומדת באשר לתחום הזה. אני רוצה להצטרף לתודות, קודם כל לאלי, על העבודה הקשה שהוא עשה בכנס. מגיע לו מחיאות כפיים. לכל הצוות של מחבה ומיטל, שעשו אפרת, ענת והדס וכל מי שעבד קשה לטובת האירוע הזה, אז גם להם מגיע הרבה מאוד תודות. לתמיכה שאנחנו מקבלים מהוועד המנהל שלנו בראשות אייל, לנותני החסות שלנו, ובעצם לכולכם, כמו שאמר אלי כמה פעמים וחזרנו, לכל הקהילה הזאת, שהיא באמת קהילה יפה מאוד, קהילה של מיטל. אנחנו נמשיך לטפח ולעבוד איתכם ולהרחיב אותה, ותביאו חברים וכולי. אנחנו נמצאים פה גם מחבה וגם מיטל, אין לנו מטרות רווח, יש לנו מטרה אחת, לשפר ולתת לכם את השירות הכי טוב שיכול להיות, ולהביא כמה שיותר דברים טובים בשבילכם. זאת מטרתנו. אז שוב אני אומר תודה רבה לכולם. אני מתנצל בפני מי שלא אמרתי לו תודה, בטח שכחתי מישהו. זה העונש של מי שמדבר בספונטניות, אז בטח שכחתי מישהו, אז אני מתנצל. תודה רבה לכולם. ואני מזמין את דוקטור תומר סימון. תודה רבה.